עוד יום של ריצוף, איזה יפה זה, חבל על הזמן. ממשיכים לרצף, אבי אמר לי שיכול להיות שעד סוף היום או עד יום ראשון 93% מהדירה תהיה מרוצפת. בואו נראה פה. וואו, איזה יופי, נרות חדר. אהלן אחי, אהלן. איזה יופי, איזה כיף. תענוג. תענוג, הוא היום הביא 3 רצפים. אתמול היה רק אחד. פה פרקו את המשקוף. למעלה יהיה עץ לבן. והטלוויזיה היא תרד פה למעלה עם זרוע. וכאן יהיה חדר הארונות, והכניסה אליו תהיה עם בילון. את כל זה אבי ייקח עם העגלה שהוא מביא, כנראה ביום ראשון, ואז הוא יוכל גם לרצף את המרפסת עם האריחים דמוי פרקט. כל הדלתות מפרקים אותם, וביום ראשון יוזמנו 8 דלתות בצבע לבן עמיד למים. יאללה, בהצלחה!